בואי לולה, בואי תראי מה יש פה. יש פה כל מיני דברים. טרקטור? לא כדאי לאכול את העלה הזה. יופי, בואי. את מרגישה שהאבן הזאת בולטת מתוך הבטון? אי אפשר להוציא אותה. לא, זה גם לא כדאי. לא, תוציא. אל תאכלי את זה, זה לא טוב לאכול, תוציא את זה. כן, תני לי, טוב, יופי. לא, אל תאכלי את זה, לא לאכול לולה, זה לא טוב. תעזבי את העלה הזה. בואי. בואי לאבא. בואי לאבא. מה קרה? התעייפת? בואי, תטפסי על הרגל של אבא. תעשה יפה מאוד, מסלול למכשולים.